יום שישי, 8 בבוקר, אנחנו מקבלים טלפון שדינה רוצה לצאת לטיול שנתי, אבל היא צריכה כיסא מיוחד. הכיסא הזה שמיועד לשטח, עלותו היא 4,500 שקל, ואין לה משפחה את היכולת לשלם 4,500 שקל עבור כיסא. התחושה הזאת שילדה לא מסוגלת לצאת לטיול עם החברות שלה, ובגלל שאין את האביזרים הטכניים לצאת לטיול, גמרה אותנו, גמרה אותי. המתנדבים שלנו ביום שישי בשעה 8:15 כבר הגיעו לעבוד, פתחו את הבית מלאכה, יגאל, יוסי ורחל הגיעו. יגאל הגיע אלינו באותו יום שחגג יום הולדת, לא סתם יום הולדת, יום הולדת 81. יגאל בן 81 ניהל את הפרויקט הזה, הרכיבו כיסא כזה מאלף ועטף, התחילו גלגלים, ידיות, כל מה שצריך בשביל להפוך כיסא לכיסא לשטח. ובשעה 11:00 הכיסא כבר היה בבית ספר של דינה. וברוך השם, ביום ראשון היא יכלה לצאת לטיול הזה. למרות כל הגשם, למרות כל הבוץ, דינה טיילה עם החברות שלה בכיסא המיוחד שלנו. ואין כמו התחושה הזאת שדינה יוצאת לטיול שנתי ומחייכת עם כל החברות שלה, ובזכות העשייה שלנו זה קורה, אין כמו הסיפוק הזה שאתה בעצם גומר את היום ואומר, בשביל זה אני ביד שרה, בשביל זה אני עוזר לעם ישראל.